אנחנו רוצים להגיד בוקר טוב למשה פייגלין, יושב ראש מפלגת זהות, שעל הקמתה הכרזת שלשום בלילה. ודווקא עשית את זה בתל אביב, נכון? כן, בהנגר 11 הגיעו כ-1,500-2,000 איש, והיה ערב מרגש מאוד. שזה לא, נאמר, הלוקיישן המיידי שהיינו חושבים על הקמת מפלגת ימין, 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 ימין. המטה שלנו יושב ליד עזריאלי כבר כמעט שנתיים. אוקיי. תל אביבי בקיצור. אנחנו פונים, אנחנו כבר יודעים ממבדקים שעשינו שרוב המצביעים שלנו, רוב התומכים שלנו באים כלל האוכלוסייה. אני יכול לומר לך שכבין 15-20% חובשי כיפות, כל השאר. בקיצור, אנחנו בהחלט מייצגים את כלל האוכלוסייה. יש אצלנו אפילו ראש סניף אחד ממרץ לשעבר וכמה פעילי שמאל, אבל כמובן שבגדול אנחנו דוגלים בגישות לאומיות. למה אנחנו צריכים עוד מפלגה? למה? עוד מפלגת ימין. או בכלל, עוד מפלגה. יש לנו כל כך הרבה מפלגות. יש כל כך הרבה מפלגות, אבל אין אחת שמראה כיוון. אוקיי, אני חושבת שהכיוון הוא לא לעבור את אחוז החסימה. ומה אתה שונה לומר מהבית היהודי, אוקיי? של בנט. אני אומר לכם במשפט אחד. המטרה של מפלגת זהות זה שהמדינה תעשה את מה שצריכה לעשות, ולא תעשה את מה שהיא לא צריכה לעשות. שזה מה? כולם רוצים שהמדינה תעשה מה שצריכה זה לשמור על הזהות שלנו ועל הביטחון שלנו, כך שלא נשמע היום את הדליפה של הרקטה מעוטף עזה. ומה אתה היית עושה? הנה, אז מה הפתרון שלך לעזה? מצד אחד, אבל מצד שני, לצאת מהחיים שלנו בכל המרחבים שבהם היא דווקא כן נכנסת, ושהיא לא אמורה להיות מצד שני. זאת אומרת, מצד אחד, אם אני מתרגם אותך, ימין קיצוני בנושאים מדיניים, מצד שני, ליברליות, נכון? וגם בנושא למשל כמו סמים קלים ולגליזציה, וחוסר התערבות של המדינה בחיי הפרט, שזה שילוב מעניין. אז אנחנו כבר מבינים שצריך את זהות. אני שמח שכבר התחלנו להבין, אבל תראו, אני לא אוהב את המושגים ימין ושמאל, אבל אם זה מה שאתם צריכים כדי שהציבור יבין... ככה הממשל פה עובד בישראל, אז בסדר, נזרום איתכם. אחרי כל ההסתייגות הזו, כן, ימין מדיני ושמאל ליברלי, אם תרצה. שמה זה אומר שמאל ליברלי מבחינתך? זאת אומרת למשל שאנחנו מחליטים איך וכיצד והיכן ילמדו הילדים שלנו. אנחנו מקבלים שוברים מהמדינה ומחליטים לבד היכן לממש אותם. ובתקציב הקיים אלו יכולים להיות שוברים של 2,000 שקל לכל תלמיד במערכת. זאת אומרת, למשל, שאנחנו מחליטים איך אנחנו רוצים להתחתן, והמדינה לא מתערבת לנו. וזה אתה אומר כיהודי חובש כיפה. זאת אומרת, הרבנות לא תתערב לנו בנישואים, בברית, לא תתערב. ואתה אומר את זה כיהודי אורתודוקסי. לא בכלכלה, לא בחינוך, לא בחיי הפרט. תפקידה של המדינה הוא לספק לנו ביטחון, לשמור על הזהות ועל הארץ, על המעטפת החיצונית, אבל מחיי הפרט לצאת, לשחרר את הכלכלה מלפיתת המדינה, וכך להוריד את מחירי הדיור, וכך להוריד את יוקר המחיה. איך אתה חי, זה לא עניינה של המדינה. המדינה בכלל לא צריכה לחתן ולגרש ותצפלא אור. אין לי ספק, אני אתן לך דוגמה קטנה בנושא הזה, שאם למשל היה חוק שמחייב אותנו לעשות ברית מילה, אז עשרות אחוזים מאימהות ישראל היו טסות לקפריסין כדי ללדת שם בלי לעשות הברית. זאת אומרת, ברור לי שברגע שנוציא את המדינה מהמשחק, דווקא יהיה יותר אזרחים יהודים כמובן בארץ, שיעדיפו להתחתן כדת משה וישראל. אתה חושב שתצליח לעבור את אחוז החסימה? אנחנו ממש לא מודאגים מאחוז החסימה. לא, כי אתה יודע, הצהרות כאלה צריך להיות מינימום ראש ממשלה או מפלגה גדולה בקואליציה. המודל שלנו זה המודל של לפיד ושל כחלון, והמטרה הסופית שלנו בסופו של דבר להוביל את המדינה. מי שהיה באמת בוועידה הראשונה שלנו וראה את האנרגיות וראה את אלפי אנשים בלב תל אביב, מבין שאחוז החסימה הוא לא הבעיה שלנו. מי שערך סקרים בלב תל אביב התעורר בבוקר וגילה שראש הממשלה הוא לא... אנחנו לא חיים מסקרים. החזון שלנו היה ונותר הנהגת המדינה לכיוון אמיתי, כיוון חדש. איך אתה תגיב לטענות מהימין שאתה מפצל את קולות הימין ותזרוק אלפי קולות של ימנים לפח? הרי שמאלנים לא יצביעו לך. אז לכן פתחתי ואמרתי שאני לא אוהב את הגדרות האלה של ימין ושמאל, וכל מי שמנסה לקחת עליי בעלות... בסדר, כי זה נוח לך. הפטרנליזם הזה, כאילו אני שייך למישהו, לוקח ממנו, לוקח מישהו. שמע, יש לך עבר. אני יכול לומר לך, תתפלא אור, כשליש מהקולות שלנו לא באים מהימין, באים אפילו מהשמאל, כ10% באים מבוז'י הרצוג, מהמחנה הציוני, מה שנקרא היום,
ומפלגות נוספות. זו מפלגה של כל העם, עזוב אותי ממי אני לוקח, ממי אני לוקח. שאלה היא מי לקח לנו עד היום והגיע הזמן שייתן למי לא, שצריך. אבל אתה יודע, כל מערכת בחירות יש מפלגה שמכנים אותה אחר כך בתקשורת מפלגת אווירה. כן. שמחליטים, היה את מפלגת הגמלאים, והיה מפלגה... אני לא בטוח שפייגלין נופל להגדרה הזו. אולי אנשים... דווקא הליברלים, האלה שאומרים, טוב, גם ככה אין למי להצביע. אני מתקשר לראות שמאלנים. אם מותר לי להצטרף למה שאמרת, תשמע, אתמול הודיע גבי גזית בשידור חי שהוא הולך להצביע עבורי, לא יודע, לא דיברתי איתו. כן. אולי תשריין לו את המקום השני. אני מקווה שזה לא מבריח ממני מצביעים מהימין עכשיו ששומעים את זה, אבל עובדה, כך הוא אמר, לא יודע למה. בכל אופן... רגע, ממקום שני, שלישי ברשימה, יש פריימריז? הולך להיות, מה שהוחלט בוועידה הזו זה על פריימריז פתוחים, לראשונה בישראל. כלומר, גם אורי יכול להציע מועמדות. אתה תוכל להיכנס לאתר מובטח, פעם אחת תקבל קוד ולדרג את המועמדים. לא, אבל הוא גם יכול להתמודד, הוא גם יכול להציע מועמדות. לא, בשביל זה אתה צריך להיות חבר המפלגה. אבל תוכל להיכנס ולהציע... לא, רציתי להבין כמה זה פתוח. כי אפשר להצביע ב-SMS, זה כמו לצבוע בכוכב נולד. החלק של הפריימריז הפתוחים יהיה באתר פתוח ומאובטח, נעשה על ידי חברות מקצועיות שכבר עשו את זה בעבר. אבל הכוונה היא לומר לכם דבר פשוט, המפלגה פונה גם אליכם. היא נועדה לכל אזרח בישראל, היא לא שייכת למגזר כזה או אחר. שיהיה לך בהצלחה. רק משפט אחרון, היא בוודאי לא מפלגת אווירה, אנחנו באנו עם מצע של 312 עמודים, מפורט. אתה חושב שמישהו יקרא את זה? זה ממש לא קטלוג של איקאה, זה בדיוק ההפך. יש ציורים בשכונות? יש גם סרטוני הסברה, יש הכל, לא לדאוג. תודה רבה, משה פייגלין, בהצלחה. תודה רבה.